הלכו וחיפשו מקום בשביל כל האלה שבאים מכל מיני, חזרו מהמחנות, ילדים, בלי משפחה, בלי הורים, בלי אף אחד. והם הגיעו לדסק, מקום נהדר. ואחרי המלחמה מקימים שם בית ילדים לילדים כן, יהודים, כן. רובם יתומים. כולם יתומים. שעברו מה שעברו. ואת מגיעה לשם כי האחים שלך נשלחו לשם בגלל הרעב בבודפסט, כן. נכון? ואני מגיעה לשם למיתלה הכשרה. זה מה שנקרא בין הכשרה, כי הייתי בת 15 סך הכל. ומבני עקיבא, מכיוון שעוד לפני כן, אני הייתי בבני עקיבא בבודפשט, והשתתפתי בכל מיני פעולות, ובצורה כזאת הגעתי לשם, מכל מיני מקומות שהיו באותו הגיל, פחות או יותר, היו הכשרות בבודפשט, והיו בכל מיני מקומות בהונגריה, ואחד המקומות זה היה שלשם הגיעו ילדים, והמדריכים, הגיעו מדריכים מבני עקיבא, אני רק בקיץ, אני אומרת לך, חודשיים של קיץ. מה את זוכרת מהחודשיים שם? נהדר. הייתה תקופה, אני הייתי אחראית בין היתר, יחד עם אחרות, על מחסן הבגדים. אז מה זה נקרא מחסן הבגדים? ההורים, למשל, לאחים שלי, ההורים שלחו גופיות, גרביים, תחתונים, מכנסיים וחולצות, אבל הכל היה קולקטיב, כמו בקיבוץ פעם. זה היה קולקטיב. אז, ומאנשי ההנהלה השתדלו להשיג בגדים לכל הנוער שבא, והילדים שהגיעו בלי הורים ובלי בגדים. היו שם ילדים בדסק שעברו דברים מאוד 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 קשים. או שהסתתרו במנזרים, בבורות, ילדים שעברו מחנות, שניצלו ממחנות קשים. האם הילדים האלה שיתפו במה שעבר עליהם? האם היו שיחות על מה שקרה? לא. אף אחד לא סיפר כלום. המדריכים מאוד מאוד השתדלו להעניק לילדים, להעניק לכולם שם לימודים ושיעורים ושירים וריקודים ומשחקים, כדי שהילדות שנשללה מהם קודם, שיחזירו אותם להם. והילדים, חוץ משהיו, מה שכן, גם שם היו, לילדים היו קינים לפעמים, והיה, לא יודעת איך זה נקרא בעברית, היה להם פה פצעים בין הידיים ותחת בית השחי, ואנחנו הגדולים יותר, אני זוכרת שהיינו צריכים למרוח אותם עם משהו שחור, ואחר כך לרחוץ אותם עם מים חמים, וזה מה בין הכשרה ובין הילדים שאנחנו עשינו. איך הם נראו לך מהצד הילדים האלה? אני ריחמתי עליהם, מכיוון שהאחים שלי, לנו היו הורים, וכל אלו לא היו להם הורים. אני מאוד ריחמתי עליהם, אבל הם לא, מכיוון שכולם היו כך, איך אומרים, צרת רבים זה חצי נחמה כביכול.